שיכול להיגרם. בעצם הרעיון הזה הוא רעיון מזה שאנשים חיים יחד. אז יש הרבה אנשים שחיים יחד, אז יש פה כל מיני עוולות שנגרמות בחיכוך בין האנשים. ומה שדיברנו זה על נקודה, על כיוון הלכתי שהוא בא לראות עוול כאילו בהסתכלות חדשה וללכת למקורות של ההלכה, למשנה ולגמרא, כדי לבדוק האם יש לזה, לעוול הזה, פתרון. ראינו את זה בעגונה, ראינו את זה אצל רות, ראינו את זה, עכשיו אנחנו רואים את זה בעניין של הלכות שכנים. אז מה שמעניין אותי כל כך זה הנושא הכללי והטיפול בעוול, פחות מאשר עצם ההלכות של הלכות שכנים, שגם הן מעניינות, אבל כמו שאמרתי, לכאורה מדובר שם על סכסוך. אני עכשיו ארצה להסתייג מן העניין הזה, וגם זה יבוא בחשבון. הרב, כן. מה לגבי העמדה ההופכית, אפשר אולי לומר, של שנגיד באמונה וביטחון לחזון איש, שבו אומר, אני לא יודע מהו העוול לפני שאני מעביר את זה דרך המנגנון של העיון ההלכתי. האינסטינקט של לטפל בעוול נכון, עצמו, אז זה מה לא... שדיברנו, שוב, דוד חסר לנו. אני טענתי שלכן, בדיוק לסיבה הזאת, יש, אני אומר שההלכה היא מערכת לא מפוקחת. בדיוק, בדיוק למטרה הזאת. זאת אומרת, יכולה להיות תחושה של עוול שמקורה באדם. נכון, מקורה לא בהלכה. ואני אראה את זה עכשיו, אני חושב, בצורה מאוד מאוד בולטת, כשאנחנו נדבר על זה. זה מקורה בתפיסה של הפוסק, בתפיסה של האדם. בוודאי בגישה אמונית אמיתית של אמונה וביטחון, אני אומר, אין אמונה ואין עוול. אז אם אישה נשארת עגונה כאשר בעלה מת, זה מה שהקדוש ברוך הוא רצה, כי אם היא הייתה מתחתנת, הבעל היה רוצח אותה, הבעל השני היה רוצח אותה. אז מוטב לה להישאר עגונה משהיא התחתן בנישואים שניים עם איזה מטורף. אתה יודע, זה, תירוצים כאלה יש תמיד. וכבר אומרים על היהודים שכאשר אדם שובר רגל, אז אומרים לו, איזה נס היה לך שלא שברת יד. ואם אתה שברת יד, נס שהיה לך שברת יד שמאל ולא יד ימין. ואם שברת את יד ימין, נס שלא שברת את הראש. תמיד אתה יכול לומר שאין עוול ושהכל בהשגחה פרטית, וזה בעצמו שנושא לדיון, עניין ההשגחה הפרטית, אבל אני מדבר כרגע על תחושה של עוול במיידי, לא בהיבט, זאת אומרת, ודאי שצריך לדאוג שהאישה תתחתן עם אדם הגון, מי שיכול לדאוג לזה. אבל אישה שבעלה מת רשאית על פי ההלכה להתחתן, ולכן אני מדבר על העוול יותר, אתם הגדרתם את זה פה בפורום הזה, שהעוול הוא חוסר עקביות. אם על פי ההלכה מותר לאישה שבעלה מת להתחתן, למנוע ממנה להתחתן זה עוול. עכשיו, כמו שאמרנו, יש מדרון חלקלק בדיון על פי האומדנה, שכתוב ברמב״ם בהלכות, במצוות עשה, מצוות לא תעשה, של זה היה במצוות, כן, שלא לדון על פי האומדנה, ונקי וצדיק אל תהרוג, ריש צדי א', ונקי וצדיק אל תהרוג, אז הוא אומר לא לדון על פי אומדנה כי זה מדרון חלקלק, אבל כמו שאמרנו זה עוול להעמיס על האישה את המדרון החלקלק, ולומר היות ואנחנו לא סומכים על עצמנו שנוכל לדון באופן טוב בפעם הבאה, לכן את תשלמי את המחיר ואנחנו לא ניתן לך להתחתן. זה העוול. עכשיו, יכול להיות שכאשר נלך אל המקורות נראה שככה זה, אז נתחיל להסביר שזה לא עוול. אבל בכל אופן, אנחנו, החוסר הפיקוח שלנו במערכת הוא באמת מאפשר לנו לומר שהדבר הזה קרוב להיות עוול, הוא שייך יותר לקבוצת הדברים שאנחנו מגדירים כעוולות מצד אחד, ומצד שני משחרר אותנו מן הכללים. אני לא אומר שיש כלל שככה זה ואני לא זז ממנו.
עד שאני בודק באמת, ואז אני אצטרך להגדיר, כמו שדוד אמר, את הקבוצות אחרת. זאת אומרת, אני אגיד שנניח אישה שבעלה טבע במים שאין להם סוף, אני צריך לעצב את הדעה שלי. יש הנדסת תודעה הלכתית, ובוודאי קיימת, יש הנדסת תודעה כזאת, ואני צריך להניח שהבעל הוא חי. ויש איזה עניין, זאת אומרת, להניח שאדם חי, יש בזה עניין גדול מאוד, גם חינוכי וגם אמוני וגם לאומי וכן הלאה. כן, איך הוא אמר, השמועות על מותי היו מוגזמות, ויותר טוב להניח שאדם הוא חי מאשר שאדם הוא מת, וזה יש איזה ערך. אבל עד שאני לא מוצא את זה, עד שאני לא נאלץ ללכת לכיוון הזה, אני מעדיף לומר שכאשר אבדוק, אז העניין יבוא על פתרונו. עכשיו אני רוצה לומר דבר נוסף. יש כאן דבר נוסף שיותר קשור לעניין של הקיימות, הוא ממש קשור לעניין של הקיימות, אבל אני רוצה אותו בהקשר של נזקי השכנים. הדיבר, כמו שבר אמר לי, שדבר שהוא מובן מאליו, זה מדעני המוח הם כנראה מגלים את המובן מאליו ומוכיחים אותו. שבניסויים שהם עשו התברר שמצב נוכחי גרוע, כשאתה מגדיר מצב כגרוע, אתה מראש מגדיר מצבים גרועים, ואז יש, בודקים את התגובות שלך, מודדים את התגובות שלך בשני סנריוס שונים, במערכות שונות. אחד, שהדבר הזה קורה, זאת אומרת, אתה עושה הדמיה שהדבר הגרוע קורה. אתה נכשלת בבחינה, אתה נמצא חס ושלום בתאונה, אתה ממש, יש דברים שממש גרועים. ומודדים את הסטרס שלך, את התגובה שלך, בעצם אפשר לומר שהדבר הזה פוגע לך בבריאות, פוגע בצלילות דעתך, פוגע זה המתח שנגרם כתוצאה מן האירוע. ובדקו את הסטרס שנוצר מהציפייה לדבר כזה. זאת אומרת, אני אומר דבר גרוע כזה עתיד לקרות. עכשיו, אתם מבינים לבד שמתי הסטרס יותר גרוע? בדבר שעתיד לקרות ולא בדבר שקרה. ולכן זה מה שאמר שלמה המלך, תוחלת ממושכה מחלת לב, וזה באמת מה שהסיפור עם הנעל השנייה, שאתם מכירים אותו, שאדם לא ישן כל הלילה, שחיכה שהנעל השנייה תיפול. והדבר הזה הוא ברור, אבל הוא, איך אומרים, הוא גם בדוק ומנוסה. שממש ציפייה למשהו לא נעים, היא מגיעה למצב של סיוט, היא מגיעה למצב שממש פוגע בבריאות. עכשיו, אבל יש כאן באמת שאלה גדולה מאוד, וזה שבהלכות נזיקים אני אומר הפוך, ופה הבעיה. בהלכות נזיקים אני אומר שכאשר הזקתי לך ממש, אני מבין שאני חייב לפצות אותך. אבל כאשר גרמתי לך לפחד ממה שעתיד להיות, והפחד הזה לא התגשם, אז מה אתה רוצה ממני? זאת הבעיה שלך. יש בגמרא ביטוי כזה, לא בהקשר הזה, אלא בהקשר לחירש. ההנחה הייתה שחירש מתחרש מרעש, מכיוון שנגרם לו פחד. כן, זה כאילו איזה עומס כזה של פחד שגורם לו להיות חירש. אולי ההבנה הייתה שהחירשות היא סוג של התגוננות מפני הפחד של הרעש. אבל הגמרא אומרת שאין הוא דאביד הנפשי, דאבית הנפשי. הרב, אתה משתף, אנחנו לא רואים טקסט, אם אתה... לא צריכים טקסט, אני עכשיו זה הכתוב. זה בלי, אני לא מתייחס לטקסט. והרעיון הוא שהאדם יפחיד את עצמו. זו תגובה של מערכת העצבים של האדם, ולכן זה לא נכנס להלכות נזיקים. כל זה... יש לו גישה הפוכה בהלכות שכנים. בהלכות שכנים נזק עתידי הוא יותר, הוא ממש כמו המצב שתיארתי, שהוא יותר חמור מנזק עכשווי.
אנחנו נראה את זה בתשובה של של רבי שלמה בן צמח דורן, כן, הבן הנין של התשבץ, ליקט את ההלכות בנושא הזה. ושוב אני אזכיר לכם את הסיפור, תלמיד חכם שעומדים לפתוח לו בית מטבחיים ליד הבית, והוא ממש חרד ממה שעתיד להיות, והוא רוצה שימנעו ממנו, שימנעו את המטרד הזה, והקהל אומר, אנחנו נסלק את הדברים, זה דבר אחד, אנחנו נגרום שיהיה בסדר, ויש גם עניין אחר, נדבר עליו אחר כך. הליצנות של הקצבים, שהיא לא לרוחו של האדם, זאת אומרת, כאילו מכריחים אותי להשתמש באינטרנט שהוא לא בטוח, ולשמוע בדיחות שאני לא אוהב לשמוע. כן, זה הדבר. אבל הנקודה העיקרית היא שלא אומרים כאן אינו דאבעית הנפשי. זאת אומרת, אני לא אומר, תשמע, יש לך בעיה, אתה פוחד, אל תפחד, לך לקורס להרפיית פחד. אני ממליץ לך על ספר שכתב דל קרנגי, איך להפסיק לדאוג ולהתחיל לחיות, והוא ממש נותן טיפול כזה, איך לא לחשוש מן העתיד, כאשר אתה עושה לעצמך הדמיות שהדבר הזה כבר קרה, ואתה רואה שזה לא נורא כל כך. אז זאת השיטה העיקרית. אז תטפל בעצמך, מה אתה רוצה ממני? אתה גורם לי הפסד כספי, מכיוון שאתה מפחד, תטפל בעצמך בטיפול נגד פחד. ממש כמו שלגבי החרש, שכתוב אינו דאבעית הנפשי, שם אני גם לא יכול ללכת לטיפול, שם הנזק קורה מיד. אבל, ואז אתה אומר, אינו דאבעית הנפשי, הוא זה שהפחיד את עצמו, בדברים שעתידים להיות, בוודאי שיש מקום לומר כך, והבעיה היא שאני עתיד לחיות בתנאים שאחרים חיים בהם, והם מתפקדים וכל זה, אבל אני אומר, לא, אני איסטניס, אני מפחד, אני חרד, אני לא יכול לסבול. ראינו דוגמה לזה אצל רב יוסף והעורבים, אבל שם הדבר כבר קורה. העורבים כבר באים ומלכלכים בדם את התמרים של רב יוסף, אבל אני מדבר על דבר שעתיד לקרות. לדעתי, אם אנחנו, תתקנו אותי אם אתם חושבים שאני טועה, אבל אני חושב שבהיבט של דיני נזיקין אי אפשר להעלות על הדעת דבר כזה שמזיק פוטנציאלי יצטרך להימנע מלעשות משהו מפני שמי שעומד מולו הוא רגיש ועבורו זה נזק. זאת אומרת, יש פעולה שהיא שגרתית והיא לא נזק. עכשיו, אומר האדם שעומד מולך, עבורי זה נזק. אבל אני לא יודע אם זה באמת נזק, אני מניח שזה נזק וזה מפחיד אותי. לכן אני רוצה שאתה תימנע מלעשות מה שאתה עושה. אני לא מאמין שיש שיטה משפטית שתצדיק דבר כזה. מדוע הזכות שלך לפחד היא יותר גדולה מהזכות שלי להשתמש ברכוש שלי ולהתפרנס ולהרוויח כסף? למה? מדוע אתה הוא זה שמשליט את הסטנדרט שלך, את הסטנדרט הלא ריאלי שלך עליי? אני אראה לכם את הגמרא של שהתכוונתי אליה, רק שתראו שזה העיקרון המשפטי בהלכה. שוב, יכול להיות שיש שיטות משפטיות אחרות. זאת גמרא מחרידה קצת. ישעיהו, אתה צודק, ראינו, אבל שם אנחנו מדברים על נזק שהוא כבר קורה לגבי החולה. החולה אומר, אנחנו נחזור לזה. ראינו את זה רק כמין ספוילר. אה.
זה בבבא קמא צדי א' עמוד א', כתוב, היכהו על עינו ושמאו, כלומר האדם היכה את העבד ממש בעין ועיוור אותו על אוזנו וחרשו פיזית, היכה אותו באוזן, עבד יוצא בהם לחירות, וכמובן שגם אם זה מזיק הוא חייב בנזיקין. כנגד עינו ואינו רואה, כנגד אוזנו ואינו שומע, כלומר הוא עשה לו רעש ליד האוזן, אין עבד יוצא בהם לחירות. אז הגמרא מעלה את האפשרות דבעינן אומדנה לנזיקין, אני לא מדבר על זה כרגע, לא. משום דאמרינן, הוא דאבית הנפשי, כדתניא מבעית את חברו, פטור בדיני אדם וחייב בדיני שמיים. כיצד? תקע באוזנו וחרשו פטור, אחזו באוזנו וחרשו חייב. אז הדבר הזה נידון כגרמה, ופה מדובר על דבר מכוון, על אדם שמכוון להזיק, אז ברור שחייב, איזה פלא עצום שהוא לא חייב בדיני אדם. המבעית את חברו, אף על פי שחלה מן הפחד, הרי הוא פטור מדיני אדם, וחייב בדיני שמיים, והוא שלא נגע בו, אלא כגון שצעק מאחוריו, או נתראה לו באפלה וכיוצא בזה. וכן אם צעק באוזנו וחרשו, פטור מדיני אדם וחייב בדיני שמיים. אחזו ותקע באוזנו וחרשו, או שנגע בו, חייב בתשלומים. אז ברור שמדובר פה, אני חושב שמדובר פה בראש ובראשונה, ממש במציאות של נזק ברור. לא אדם שעושה דבר שגרתי. אז אומרת הגמרא, אינהו דאבית הנפשי. זאת אומרת, לפחות יש פה שני שותפים לנזק שקרה, אחד הנזק ואחד האדם בעצמו שניזוק מזה. אף על פי שזה ודאי, כלומר התוצאה היא ודאית. אז קל וחומר בבנו של קל וחומר, שבדיני נזיקים אני לא יכול למנוע מאדם לעשות דבר תמים, שהוא לא נזק, והוא דבר שמקובל בהנחה, אבל אני מפחד מזה. עבורי, עבור נפשי העדינה, זה מפריע לי. זה פשוט לא יאומן. עכשיו, אם אתה מדבר על דבר שהוא בלתי הפיך, סיפרתי לכם את הסיפור של אבא אבן וכביש מספר 4, אני לא זוכר, לא מצאתי את הדבר הזה, אני זוכר בוודאות, הפסק דין של העליון התפרסם, אבל שם זה בלתי הפיך, ברגע שאתה סולל את הכביש אז יש לי רעש ואתה לא יכול למנוע אותו. אבל בוא נניח, אתה זוכר ישעיהו סיפר לנו על מומחים של ריח, וראיתי, רק כך ראיתי באינטרנט, אתה יכול לזכור מומחים כאלה שיתנו לך חוות דעת שבאמת יש פה סירחון שהוא לא סביר. אבל לא אומרים זה בסדר, אבל הוא אומר אני רגיש, אני לא יכול, וזה לא עכשיו אלא זה עתידי, ואנחנו נראה שבאמת אפשר למנוע משכן לעשות את זה. נראה לי מין, איך אומרים, זה כל כך מוזר. אז יש לי רק הסבר אחד לדבר הזה, גישה אחת לדבר הזה, שהיא בעצם קשורה, היא קשורה בטבורה לעניין של הקיימות, וזה שהדינים של התורה לא נועדו, לפחות בחלקם הגדול, להסביר מה הזכויות שלי. זאת אומרת, הדינים של התורה לא מגדירות את הזכות שיש לאדם לחיים תקינים וסבירים בתוך שכונה של אנשים, ועל ידי זה למנוע מאחרים לפגוע בזכויות שלו. זה לא השיח, זה לא הדבר. זאת אומרת, בעצם כאשר הייתי אומר שזה העניין, אז הזכויות האלה הם בעצם עילה לתביעה נגדך. זאת אומרת, חייבים לדבר, אתם זוכרים כשדיברנו על הבעייתיות שיש בדיני הנזיקין, שדיני הנזיקין מדברים על סכסוך. אז זה באמת, יש פה סכסוך, יש תובע ונתבע, והתובע אומר, יש לי זכות להיות בשקט, יש לי זכות להיות בלי ריח, יש לי זכות על הנוף. בדרך כלל מדובר בזכויות האלה על מציאויות שהיו ועכשיו אינם. אתה מקלקל לי את המשהו. אתה...
אתה גורם לי לאיזשהו שינוי לרעה מהמצב שאליו הייתי רגיל. הרעיון הזה הוא נקרא, קראתי אותו בספר של השופט זילברג על כך דרכו של תלמוד, מאמר מאוד מפורסם, זה שיח של זכויות. זילברג עצמו טוען שבהלכה זה שיח של חובות. הסגנון ההלכתי הוא שהאדם חייב, לא כתוב שאדם זכאי למשהו, אלא שהוא חייב. אבל הוא לא כל כך מסביר את העניין, מה עומד מאחורי זה, ואני לא יודע אם אני מכוון לדבריו, אבל בעיניי המטרה של ההלכה היא להפוך את האדם לאדם טוב, או לומר מה אדם טוב, איך אדם טוב צריך להתנהג. זה לא אומר מהם הזכויות שיש לי, אלא זה אומר מתי אני אדם טוב ומתי אני אדם לא טוב. עכשיו, שכן טוב זה אחד מהדברים שאדם צריך לדבוק בהם, אז אני אומר שאדם רוצה להיות שכן טוב, צריך להיות שכן טוב, ומדבק במידותיו של הקדוש ברוך הוא אם הוא שכן טוב, אז ההלכה מסבירה איך שכן טוב צריך להתנהג. אז מה תגיד? שכן טוב הוא כאסקופה נדרסת. זאת אומרת, כל שיגעון שהשכן שלו רוצה, הוא צריך לציית, התשובה היא שלא. יש לו זכות להתפרע. בדיוק זאת הנקודה, יש פה איזון. האדם שהוא רוצה להיות שכן טוב לא צריך להיות כאסקופה נדרסת, אבל יש איזון והוא גם צריך להיות שכן טוב. הנקודה של הפחדת השני היא בוודאי לא טוב. כלומר, אף אחד לא אומר שהיכהו כנגד עינו, כנגד אוזנו, הוא אדם טוב. הוא חייב בדיני שמיים. אבל אני אסביר לכם מה הבעיה שיש כאן. הנה תראו. המביט את חברו שלא נגע בו, שצעק מאחוריו או נתראה לו באפלה. מה הפירוש? לא מדובר על אדם שהיה מזיד, שעשה את הדבר הזה במזיד. זה לא, זה רשע גמור, ואדם כזה בוודאי שההלכה הייתה כונסת אותו ומטפלת בו. אבל הלכה שאדם מועד לעולם. זאת אומרת, אם אדם שצועק או מופיע בחושך מול אדם אחר, הוא חייב, אז הוא חייב גם בשוגג, גם במזיד. זאת אומרת שאדם שהולך בסמטה חשוכה צריך להיזהר שרואים אותו ולא הוא לא נראה על אנשים בזה, זה כזאת התנהגות טובה וזה ברור, אבל לא מדברים פה על אדם שעשה את זה בכוונה, אבל זה אותו דבר, זה גם אם הוא עשה את זה בכוונה, זה לא משנה, בדיני אדם המזיק זה לא משנה. אבל כשאני רוצה, אז ברור שהדבר הזה הוא לא טוב, ההתנהגות הזאת היא התנהגות שהיא לא בגדר טובה. בשכנים, הלכות שכנים, זה אתה צריך להיות טוב. כי לבסס חברה שיכולה להיות ביחד, זה לא יכול להיות על ידי שיח של זכויות. זה מעשיר את עורכי הדין ולא עושה הרבה יותר טוב. זה גורם לסכסוכים. אני רוצה להזכיר לכם שוב פעם את מה שכתב הרמב״ם בהקדמה שלו לפירוש המשנה, שהדיין הטוב דן על פי פשרה. וזה דומה לרופא שמרפא את האדם על ידי אוכל. אז אני לא מדבר כאן, הרמב״ם לא מדבר על פתרון הסכסוך כל כך כמו להראות לאנשים איך להיות טובים. אתה אומר לאדם, אתה לא רוצה להיות רע, אתה רוצה להיות טוב, אתה עכשיו התמכרת לדופמין ולכן אתה זולל סוכר ואתה זולל, אני יודע, כל מיני דברים, אוכל מהיר, זה אוכל זבל שאסור לך לאכול, בוא תהיה אדם טוב, אני מראה לך איך להיות אדם טוב. אותו הדבר, אתה התמכרת למריבה, אתה לא יכול לצאת ממנה, אני אראה לך איך לצאת ממנה. אבל הרעיון נחוץ וחיוני בהלכות שכנים. ולכן כל זה יהרס עם עורכי דין. ברגע שיש לך עורכי דין שלא מעניין אותם שאתה תהיה טוב, זה בוודאי לא הדבר האחרון שבראש שלהם, אתה מבין? זה בדיוק אם הם יגרמו לאנשים להיות טובים, הם יכרתו את הענף שהם יושבים עליו. אז זה לא העניין שיהיה טוב, אתה תהיה טוב. אבל ההלכה, התורה כן רוצה שאתה תהיה טוב. אז יש התנהגות של אדם המזיק, זאת אומרת שקשורה לתחום החברתי של דיני נזיקים, והכוונה שאדם
שמזיק חייב לשלם, זה בעצם אדם שראוי לעונש של בית דין של מטה, ולזה יש גבולות. אבל להיות טוב זה הולך הרבה יותר רחוק מזה, וזה הרעיון של דיני שכנים. עכשיו הטוב הוא להתחשב בפחדים של השני, כי הפחדים של השני הם ממשיים. זאת אומרת, צריך להבין שגם אני מפחד מדברים שעוד לא קיימים, אמנם אני לא מפחד מהדברים שאתה מפחד, אני מפחד מדברים אחרים. אתה למשל מפחד שמס הכנסה יתפוס אותך, אני כבר לא מפחד מזה כי כבר הייתי שם, אבל אני מפחד להתחתן. אז כל אחד מפחד מדברים, כל אחד מפחד מדברים אחרים, אבל אתה צריך להבין לנפשו של השני שהוא מפחד, ואז לאזן את הצורך שלך להתפרנס, או את הצורך שלך בשירותים, מדבר על דברים שאתה לא עושה בהפגנתיות או בצורה מזלזלת, אתה עושה אותם מכיוון שזה נחוץ לך, בכל אופן אתה מתחשב באדם אחר. זה בעצם הכיוון שהתשבץ, הנין של התשבץ, בין אפשר, הנין של התשבץ עוסק בו. אפשר לשאול? בוודאי. אז גם לגביו, אבל גם נגיד בשיטות אחרות, אבל במיוחד לגבי התיאור הזה, איפה אני שם את ההבדל בין מה שנגיד יתואר כמידת הדין, לבין מה שיתואר כמידת חסידות? זה לא חסידות, זה הדין. זהו, אז מה בזה זה הדין, אם זה דורש ממני הכל זה הדין, כל מה להתכנס לתוך עצמי ולחשוב מה אני יכול לעשות כדי למנוע? אם לא, אז בית הדין יעשה את זה עבורך. הבית הדין שתפקידו לעשות אותך טוב, או הלכה שעומדת לעשות אותך טוב, זה הדין. זה לא לפנים משורת הדין. לפנים משורת הדין זה הכוונה שזה יוצא מן האיזון. פה אני אדבר זה בתוך האיזון. האיזון דורש שאתה תהיה אדם טוב ומתחשב, זה בהחלט דין, זה לא לפני משורת הדין. אז האיזון זה התפקוד שבינינו. אבל כדי להגיע לאיזון הזה, לפעמים אני אצטרך לעשות דברים שלא מרגישים לי כמו איזון. נכון, כלומר, אז זה עובד הפוך. זה עובד מן ההלכה אל נפשך. זה from top down. זאת אומרת, אומרים לך מה ההלכה, ואז אתה אומר, זה האיזון. אוקיי, אז עכשיו אני מתחיל להבין איזה אדם אני אמור להיות. אולי. אני רק אראה לכם את הדבר הזה מפורש בפתיחה של התשובה. שוב פעם, זה מאוד מעניין לראות תשובות זמן ולעכל אותם לאט לאט ולא לראות את המסקנות. אולי שאתה אומר בסוף זה בגלל שבאף שלב לא אומרים לנו במפורש שיש כאן יעד חינוכי. זהו, אולי בואו תסתכלו מה שקורה פה. פה מדובר על בית המטבחיים והטענות. עכשיו יש ריב. לפי שמקצת העם אומרים, המלך נתן, הנה פה מדובר, הקהל טוען, ואם מען ימען, המלך נתן לנו זה המקום, ילך אותו אדם אל המלך וייתן תרומותיו עליו, ודינא דמלכותא דינא. זאת אומרת, אז לית דין ולית דיין, שמצד דיני הקניין הפשוטים, האדם הזה, הקהילה רשאית לפתוח את בית המטבחיים. והנה עדיין החכם הוא משיב לקהל ואומר, אם מצד המלך, כך אתם אומרים, אני שותק ועשו רצונכם. נכון, אני לא כופר בזה שזה לא הדין, אבל עניין הדין, כלומר הכוונה היא לעניין דיני התורה, זה משהו אחר. עכשיו אני רוצה, יש לו הקדמה, אלו הם קצת טענותיהם, ולפי שמקצת העם אומרים המלך נתן, ואחר כך השליח ציבור פרסם הדבר בבית הכנסת, ואין מי שחשש לדבר, אדרבה ישר בעיניהם דבריו, לא יכולתי לסבול שיאמר על הקהל גזלנים ויבואו באונס. כלומר, הקהל החליט שמאחר שהמלך נתן, הם באים בכוח ועושים את בית המטבחיים סמוך לבית של האדם הזה. כל שכן על החכם הנזכר. על כן עלה במחשבתי להעלות בכתב הדברים שאני סומך עליהם,
והרי אותם אל המשכילים והנבונים ועיינו בהם. עכשיו תראו, אם אפשר שיחזרו למוטב וירצו החכם הנזכר במת ובתחנונים, אם אפשר שיתרצה בזה ויחזרו למוטב, מה טוב ולא נעים. ואם לא, אני את נפשי הצלתי. זה לא אומר דיין, זה לא ביטוי של דיין, אבל זה ביטוי של אדם שאומר שאנשים צריכים להיות טובים. עכשיו, מה ההבדל? פה אנחנו רואים במה שאומר המחבר, שהדבר הזה בעצם מה הוא מזמין. אם אני אומר שצריך להתחשב בפחדים של אדם אחר, אז מה הדבר הזה אומר? הדבר הזה אומר שרצוי להגיע לפשרה. זאת אומרת, אם באמת זה אינטרס חיוני של הקהל בית מטבחיים, הם צריכים לקנות בשר, והם צריכים בשר כשר, הם צריכים בשכונה היהודית בית מטבחיים, אז שיבוא בדברים עם החכם, שלא יהיה שיח של כוח. אז בדיוק להפך, שלא יהיה שיח של עורכי דין. אז אני מסביר לכם את ההלכה, איך אדם הוא טוב. עכשיו, יש בעיה של סתירה מסוימת בין הגדרת הטוב של הקהל כלפי אותו חכם לבין מה שהקהל צריך, אז שידברו איתו. שידברו איתו, שיסבירו לו, שיבואו בטוב, שלא יבואו בכוח. וזה בדיוק הנקודה. הנקודה של השיח הזה, זה אני חושב מה שהלכות שכנים באים ללמד, ואני חושב שזה גם מה שכל ענייני הקיימות באים ללמד. מכיוון שאם אתה בא ואתה בא בכוח ואתה מדבר על נזק, אז יראו לך זה לא נזק, אתה לא יכול להוכיח שום דבר. מה זה? אתה מפחד, אז שם פיחדו פחד, לא היה פחד. אז יוסי יגיד שכל הפחד זה שטויות. וכן הלאה, וכבר היו פחדים כאלה בעבר והתברר שהם שטויות, אז יגידו אחרים כן, אבל הפחדים שבעבר אמנם היו שטויות, כי המדע של העבר היה שטויות, אבל עכשיו הפחדים הם רציניים. הדבר הזה הוא, אבל עדיין יש אנשים שמפחדים, אז אתה אומר לא, הם הפחידו את עצמם בגלל השקפתם הליברלית פרוגרסיבית. יכול להיות, אבל זה לא משנה. החכם הזה, אנחנו נראה, יכול להיות שהוא מפחיד את עצמו בגלל הגישה שלו שהוא אליט והוא לא שייך אל האנשים שהולכים לקנות בשר, הוא אדם שלומד תורה והאליטיזם שלו גורם לו לחשוש, הוא כזה עדין שאוי ואבוי אם ייגע בו לכלוך. ויכול להיות, אבל זה כך, העובדה היא כזאת, אתה לא בא לשפוט את האדם אלא אתה צריך להתחשב בו וצריך אם כן לבוא איתו בדברים. וזה בעצם, איך אומרים, בעיניי זה היה חידוש הלכתי מאוד מרענן. אני לא יודע מה אתם חושבים על זה, אבל אני לא, התשובה הזאת היא תשובה שנהפכה להיות חלק מן הדין. אנחנו נראה אותה אחר כך, היא תשובה שהיא לא פשרה. היא תשובה שהיא תשובה מוצקה והיא בונה את דיני שכנים. הרעיון המעניין שהדבר הזה, התפיסה הזאת, שכך צריך לחשוב, היא תפיסתו שלו. ואם אתה לא מתחשב כך ואתה הולך בשיח של כוח, בעיניו זה לא בסדר. וזה בעיניו לא בסדר, אז אתה שואל, רולי, מי אמר לו שזה לא בסדר? התשובה היא שליבו אומר לו, השקפתו התורנית. אומרת לו שזה לא בסדר, ואז הוא חוזר אל הטקסט ובודק מה יש בגמרא על זה. האם באמת בגמרא מקובל שדבר כזה הוא באמת לא הגון? לגרום לאדם ללכת נגד בכוח, נגד חששות של אדם, הדבר הזה הוא לא בסדר. לכן באמת יש פה מערכת לא מפוקחת במיטבה. זאת אומרת, יש פה, כמו שאמרתי, הנחה של עוול, יש פה הפנמה של העניין, אני חוזר אל הגמרא, ואז אני לא חוזר על כלל, אני לא חוזר עם כלל ביד, אלא אני חוזר עם משהו שאפשר להמשיך איתו, ולעבוד איתו הלאה במקרים נוספים. טוב, עכשיו, יש פה עניין של איזה קריאה, שכרגע לצערי הרב הוא לא מענייננו, והוא מסובך בשבילי. אבל כן נראה דבר אחד.
טוב, הדבר הזה, אולי אני אלך בסדר הפוך. אני אתחיל בטור השמאלי ואחזור לטור הימני. ומה שהקהל טוענים, אתה טוען שיש לך ריח רע וזוהמה של בית המטבחיים, אנו נעשה באופן שלא יגיע אליו ההזק. כי הרחיצה וזולתה רוחצים הרי את הבשר, והמים שרוחצים את הבשר ושוטפים את בית המטבחיים יצאו מחוץ לחומה. וזהו, מחוץ לחומה, עולם גדול. זה כמו לשלוח את זה לחלל, להעלות את זה על חללית זבל ולשלוח אותה לחלל החיצון, לא יפריע לאף אחד. איני רואה שום ממשות בטענה זו. עכשיו אני רוצה להפסיק את ההמשך. הוא אומר שהטענה הזאת היא לא נכונה. ברור שהיא לא נכונה, אין לה על מה שתסמוך בכלל. לא, הוא לא כותב שאפילו יש מקום להתפשר עליה, הוא כותב שהיא לא שווה כלום. אני לא רוצה שתסתכלו, אני רוצה שתגידו לי מדוע הטענה לא שווה כלום. אנחנו ניקח את הזיהום החוצה, אנחנו נזמין מומחה שיטפל בסילוק מפגעים, ונתקין מערכת לסילוק המפגעים. מדוע זאת לא טענה? האם מישהו מכם מתנדב לומר? לכאורה זו טענה מצוינת. אתה חושש ממפגע, אנחנו נסלק אותו. נו, יש איזה רעיון, הרב מאיר? הרב, אפשר להציע אולי, אפשר להציע אולי, אנחנו יודעים שבבית המקדש הרמב״ם אומר שהסיבה שבגללה הקריבו את הכתרת כדי בין השאר להתגבר על הריח של הבשר שהיה שם בהקרבת הקורבנות. אז כאן אפשר להציע פתרון זהה כדי לפתור את הבעיה באותה צורה. בסדר, אז הקהל יגיד נקטיר קטורת, אוקיי. אבל הוא אומר שאין בזה ממש. ברור שלסלק את הזיהום של בית המקדש, עשו את זה. שטפו את זה לנחל קדרון, והגננים היו מזבלים את זה. זה היה פתרון אקולוגי מושלם. אבל עדיין זה לא היה מספיק, היה צריך גם את הקטורת. אבל הקהל אומר, אנחנו נעשה אותו דבר, אנחנו נשטוף את הכל, לא יישאר כלום. אז אני שואל, מדוע הוא אומר שזה לא, זה כלום, הטענה הזאת היא כלום. יוסי, מה אתה אומר? אין שום דבר שמבטיח שהדבר הזה יימשך לאורך זמן. זה תלוי ברצון טוב וברשלנות או אי רשלנות. יפה. אין פה משהו שהוא התחייבות אמיתית שעומד מאחורי יוסי, האדם. יוסי, אני מאוד, אני מעריץ את מה שאתה אומר בדיוק. זאת הנקודה. כלומר, אני הייתי אומר שבעצם, אולי הוא אומר אין בזה ממש, כי זה בלתי אפשרי. כי אתה לא יכול להיפטר מהלכלוך לגמרי. אנחנו לא מכירים מערכת כזאת. אבל אפילו אם תגידו שאתם יודעים להקים מערכת כזאת, הרי אנחנו, במה אנחנו מטפלים? בדבר שהוא עוד לא קיים, בדבר שהוא פחד. אם אתה מפחד מהזיהום ואתה רואה כבר את חייך כאינם חיים ואתה מקבל אולקוס רק מלחשוב על הריחות שיהיו שם, אז זה שהקהל אומר שהם יסלקו את זה, אז בוודאי נוסף עוד חשש אחד, שאוקיי, הם אומרים שיעשו את זה, הם יעשו את זה חודש, אחרי שיקבלו את החשבון מהמפעיל של השירות, הם יפסיקו את זה. וכבר בית המטבחיים קיים. אוקיי, בואו נראה את ההמשך. בוודאי. את זה בדיוק מה שצריך לדון בו. כלומר, יש פה... השאלה היא, האם הפגם, כאשר אומרים, הקהל, אנחנו נעשה, איפה, מה הבעיה? האם הבעיה היא באמת זה שזה לא מרגיע פחד, זה אולי אפילו מגביר פחד. או שבאמת יש פה מעניין מהותי, so called משפטי, שאומר, כיוון שאין רגולציה, וכיוון שאין מי שקופה עליהם, זה הכל עניין של התנדבות, אז מי אמר? והשאלה מי אמר היא לא עניין שלה, האם הוא פוחד. זה באמת שאלה שלא סוגרים פה את העניין, המעגל לא נסגר. יש פה יוצרי הזיהום, ויש פה מישהו שאמר, אני אטפל סמוך. סמוך, זה דבר שאתה לא יכול לסמוך על סמוך. כן, אבל אם אתה... אז מה הוא עשה? הוא אומר שזה הדין. יש, איך אמרנו יוסי, יש דיינים בפרוסיה.
יש בית דין, ברגע שהקהל יפסיק לשלם את הכסף לספק, אז הוא ייקח אותם לדין. אז זהו, לא רוצה. או, הוא לא רוצה עכשיו לעשות את זה אחר כך. זאת אומרת, בנקודת המבט, זה בדיוק הפחד, לזה אני קראתי הפחד. כאשר זה יהיה, אז יש אנשים שמצליחים ליצור איזון, מאזן אימה כזה, יש שירות שמקבלים, ואנשים יודעים שאם יפסיקו לתת את השירות, הם יתבעו לדין. עושים את זה, כל מיני חברות שהספקה באינטרנט וכל מיני דברים, הם יודעים, אני לא יכול לעבוד עליך מכיוון שאתה תבוא ותתבע אותי, אתה תבוא, אז לכן האינטרס שלי הוא ללכת לקראתך וזהו. אבל הנקודה היא באמת, מה שאתה אומר, זה החשש, הנקודה כאילו הכאילו משפטית הזאת, זה באמת החשש, ומה שיוסי אמר זה בדיוק מה שהמחבר אומר כאן, וזה נכנס אל ההלכה, כן. לי נראה שפשוט יש כאן מגמה בהלכות שכנים, של מה שקרה בעסקים, upstream thinking, זה למנוע בעיות לפני שהן מתרחשות בכלל. למה? הם לא רוצים להיכנס לסיטואציה שיש בעיה שצריך לתקן. למה? הם פשוט מונים אותה מראש. למה? בשביל חברת תקינה. כן, אבל בעסקים, כי זה יעלה לך כסף. אבל אין לך זמן להעסיק עורכי דין שיתפנו בסכסוך ולא ייתן לך שם טוב. לקהל מה זה אכפת? לחברה זה אכפת. מי זה להלכה חברה? זה אכפת. המגמה של ההלכה היא... למה להלכה זה רוב. אכפת? כדי למנוע סכסוך. אבל אין סיבה למנוע סכסוך, אנחנו נגיד לקהל, חבר'ה, אתם חייבים לעשות את זה. והקהל יגיד, מה פירוש? יבוא הנשיא, אני כבר ראיתי זה כל כך הרבה פעמים, בא אדם מכובד שהוא נשיא של קהילה, שהוא בעל חברה ששווה מיליונים, והוא אדם שהמילה שלו זה מילה, והוא בא ואומר לי, תשמע, אני מבטיח, אני אף פעם לא חזרתי בי. אז פעם אני האמנתי לזה כשהייתי צעיר, עד שלמדתי יש בעיה של זיכרון קצר, לא שהוא שובר את הדברים, הוא פשוט לא זוכר שהוא אמר אותם. היא גופה, אבל, אבל זה בעיה של חשש. זאת אומרת, הנקודה היא הקהל מבטיח לך שהדבר הזה יעבוד, והם מסבירים לך שזה גם האינטרס שלהם. אז לחשוש מותר לי, אז זה לא אומר שאין לזה פתרון, אתה מבין, ידידיה? יש פתרון, אנחנו אולי נדבר, אולי תשכנעו אותו, אבל כרגע העמדה הסרבנית שלו היא לא סרבנות סתם. זה לא מתקבל כי מקבלים פחד. מה? מה שאני שואל, האם העמדה שלו מתקבלת כי מקבלים פחד כטיעון לגיטימי, או שהעמדה שלו מתקבלת כי לא מקבלים את הטיעון של הקהל? בוא נראה. ומה שהקהל טוענים, שאנו נעשה אופן שלא יגיע אליו ההזק כהרחיצה, איני רואה שום ממשות בטענה זו, כי אחר היות שנתבאר שאפשר שיהיה ההזק, אפילו לאחר זמן, אינם יכולים לסמוך. לסמוך זה לסמוך, לא להגיד סמוך, אלא לסמוך זה לקרב את ההזק אליו, לסמוך את ההזק אליו. זה הביטוי של המשנה בבבא בתרא, לסמוך את הדבר המזיק אל הניזק. שכך כתב הרש בזל בתשובה, כל שאינו יכול לסמוך בשעה שהניזק מוכן, כל מקום שאתה לא יכול להביא אליי דבר מזיק, כשאני כבר ניזוק ממנו, שהניזק מוכן לקבל הנזק, אינו יכול לסמוך אפילו כשאינו מוכן, הועיל ולבסוף צריך לסלקו. וכן בפירוש ההלכות, פירוש ההלכות בדור ההוא זה הנימוקי יוסף, אתם יודעים שיש רן פירוש ההלכות, נימוקי יוסף בפירוש ההלכות, זה לשונו, שם אינן דמן דאיתה לסלוקה בשעת הזק, גם אתה קודם שיגיע אינו רשאי לסמוך בו, כדי שלא יצטרך חברו להתעצם איתו בדין. אבל השאלה היא, אז ידידיה אומר, זה טוב לחברה מסחרית בעסקים, אבל הקהל אומר מה פירוש, זה לא יקרה. אנחנו גם לא רוצים ללכת לדין, אנחנו רוצים לפתור את הבעיה, אבל הוא אומר זה לא נכון. אני לא סומך עליך. בעצם המציאות שיש כרגע סכסוך על משהו שעוד לא קרה, מצביע לעובדה שזה ייתכן ויקרה משהו יותר חמור.
אז כבר מונעים את זה כן, אבל הקהל טוענים שהסכסוך הזה קיים במוח הקודח של החכם. זאת אומרת, הסכסוך קיים. אי אפשר להתווכח עם הסכסוך. אז הסכסוך קיים, אז זה בדיוק סותר. הם אומרים לו, אינו דאבית הנפשה, אתה חושש, ואתה גרמת לעצמך לחשוש. בדיוק, אתה אליטיסט, אתה יושב ולומד, אתה מזלזל בקהל, אתה חושב שכולם סנדלרים, ארסים, ביביסטים וכל זה, ולכן אתה לא סומך עליהם בשום דבר, אז הדבר הזה, זה הבעיה שלך, לא שלנו. אז רואים שאין דבר כזה. לא, מה שאני מתכוון לומר, שהראיה שלו מתשובת הרשב"א, היא לא נכונה. אין ראיה. הרשב"א מדבר על אדם פרטי, שסומך נזק, ראייה, מדובר על חלון, שהוא פותח חלון בחצר של מישהו אחר, ואז השני לא יוכל לבנות שם קיר, כי החלון הזה כבר קיבל חזקה. אז יש לזה פתרון, אפשר לכתוב שטר, שהחלון שהוא פותח הוא לא חלון מוגן, אבל אומר הרשב"א, אני לא רוצה לשמור את השטר שלי מן העכברים. אבל זה סכסוך בין שני אנשים, פה מדובר על הקהל, שאתה מונע מהקהל, לעשות דבר שיש בו צורך, אז הרעיון הוא שזה פחד. ברור שכדי לדמות את המקרים האלה בין אנשים פרטיים למקרה של הקהל איתו, זה מכיוון שהוא חושש. הוא אומר, אני לא יודע, אז אני אצטרך לתבוע אתכם לדין, אני לא יודע. יש נקודת דמיון אבל יסודית שהיא לא רק ברמת הפחד. או לפחות היא נותנת קונקרטיות לרמת הפחד, וכאן זו נקודה שהיא נכונה גם אם אתה מדבר על אחד על אחד, וגם אם אתה מדבר על אדם על ציבור, והיא שהדרישה שלו היא, אתם רוצים לומר לי שאתם תעשו משהו שאתם מודים שהוא יכול לעשות נזק, ושהוא בעצם יעשה נזק אם לא יטפלו בו, ואתם אומרים, אנחנו נבנה כלוב מסביבו. אבל עצם זה שאתם מודים בזה שזה יעשה נזק, ואתם צריכים לעשות כלוב מצידו, זה אומר שאתם, זה מתחיל בזה, אפשר לעשות פה פלגין הדיבור, אתם מתחילים בזה שאתם עושים נזק. עכשיו, במובן הזה, זה כן דומה לרשב"א, לראייה המקומית. במובן הזה כן, אבל כשמדובר על אדם פרטי מול אדם פרטי, אז הוא אומר, אני לא רוצה להסתכסך איתך. אני לא רוצה לקחת אותך לדין. פה מדובר על אבל זהו, אבל אפשר להגדיר את זה בצורה יותר יסודית מאשר אני לא רוצה להסתכסך, שאני לא רוצה להסתכסך זה רק ציפוי לבעיה האמיתית יותר, והיא, אני לא רוצה להגיע למצב שבו אתה קבעת כבר עובדה בשטח. אתה קבעת עובדה בשטח שיש חלון פתוח, ואתה כבר מונע ממני דברים. אתם תקבעו עובדה בשטח שיש פה ריח מסריח, ואז צריך עליה או בעיות אחרות, ואתה צריך על גביו להוסיף כל מיני מיגונים. אני לא צריך מכם את המצב שמצריך מיגונים. יופי, לא שאת, רוצ... יופי שאתה לא צריך, אבל יש אינטרס ציבורי. מאוד יפה, ודאי שאתה היית מעדיף שכל הקהל ילך לירח וישלחו לך מן הירח אוכל. וישלחו לך את המלגה, וישלחו לך אוכל מהירח, אבל זה לא כך. אתה חי בתוך קהילה, לכן בשכנים... סטטוס קבוע בא לך, יש, יש. אני חושב שלתלמידי חכמים יש רקורד די טוב בלהגיד, אז מה אם אני חי בקהילה, יש לי זכויות יתר. אבל עדיין, גם אתה אוכל בשר, כן? רק אתם אומרים, רק תעשו את האיטליס בירח. עכשיו, סטטוס קוו נכון, אז נכון, זה הדבר בין שני אנשים, אבל קשה לדבר על סטטוס קוו כשמדובר על דבר שהוא צורך הקהילה. יש צריך לקהילה שהוא הרי פטור מהם, כמו מיסים, וכאילו, זה לא הקהילה היחיד שהוא... כאילו, שהוא נמצא מחוץ. לא, לא רוצים שהוא ישתתף בהוצאות. כן, אבל... על כל פנים, הוא אומר, אם הקהל ירחצו יום, או זה מה שיוסי אמר, ושאפשר שיום אחד לא ירחצו ויעלה ולריח. אז הוא חושב שיום אחד, הוא אפילו לא אומר שיפסיקו. יום אחד תהיה תקלה במערכת ויהיה לו ריח. אוי ואבוי. זה ממש סיוט. זה תמונה של סיוט, זה לא שבאמת אני מרע את המצב שלי. יום אחד לא ירחצו ויעלה לו הריח. כל שכן אחר היות דבר זה פלא, עד שהוא מהניסים המיוחדים לבית אלוקינו שלא היה סירחון. זאת אומרת שבדרך הטבע קשה למנוע את זה. טוב, זה משהו אחר, הם טוענים שיש להם פתרון. אם כן, בוודאי בבית המטבחיים יימצא ריח רע. זה משהו אחר, הפתרון לא יצליח.
אבל הרעיון העיקרי הוא שאולי תהיה תקלה. אתם מבינים? אז מה אומרים? נו באמת. אבל הנקודה היא שהוא חי עם התקלה האפשרית הזאת 24 שעות ביום. עוד לפני שהתקלה קרתה. אבל צריך להגדיר פה מושגים, מונחים. יש דבר יש חשש, שאנחנו רואים, אומרים, זה חשש עם הסתברות גבוהה. יש חשש, הוא הסתברות נמוכה. ועל זה הוא מדבר, אני חושב שזה הנושא פה. הפחד, ההבדל בין החשש לבין פחד הוא, שחשש הוא רציונלי, אלא מה, שבהסתברות נמוכה, השאלה, אם אתה לוקח בחשבון הסתברות נמוכה או נמוכה מאוד. פחד לא רציונלי, זה כבר עולם אחר באמת. אנחנו נדבר גם על זה. אבל הנקודה שאני מדבר עליה כאן, יום אחד לא ירחצו עליו הריח, אז הוא יגיד להם תרחצו, והם יחזרו לרחוץ. הוא לא אומר שהם יפסיקו, כמו שאני אמרתי מקודם. הוא אומר יום אחד לא ירחצו. זה הסתברות נמוכה. לא, או גבוהה או נמוכה, אבל זה לא סוף העולם. אז יום אחד יהיה לו ריח רע בבית. הוא איסניס, בסדר, הוא אומר שאני איסניס. לא רק זה, אבל עכשיו זה כבר מפריע לי. כלומר, אני חושב שהרעיון הוא שבגלל החשש הזה אני עכשיו יכול למנוע אתכם מלהקים את הבית מטבחיים. נכון. מה? נכון, כי הוא אומר, גם לאחר זמן, אפילו אחר זמן, אני יכול לסמוך עכשיו. זה עיקרון מקובל. נראה לי שיש כאן קצר בין שני הצדדים. הוא מפחד לא מהסכסוך וללכת לדין, אלא מהנזק שיקרה לו. והם רוצים למנוע אולי סכסוך. אבל לא אכפת. הם רוצים בית מטבחיים והוא רוצה שקט. כן, אבל אם היה להם חשש, זה להימנע מהסכסוך איתו. לא אכפת לו מהסכסוך, אכפת לו עכשיו מהנזק שיקרה. הנקודה, אתה צודק במה שאתה אומר, זה אולי בתקשורת. בנקודה של הקשר ביניהם, אבל השאלה, העמדה שלו, המחבר אומר שהעמדה שלו נכונה, מכיוון שהם צריכים להתחשב בו. השאלה היא מהו הפתרון, אבל הנקודה היא שצריך להתחשב בחשש הזה, שיום אחד לא ירחצו ויהיה לו נזק. השאלה מעניינת מה יקרה אם הם יבטיחו לו, אם יום אחד לא ירחצו ויהיה נזק, נשלח אותך לבית מלון מחוץ לעיר. אני לא חושב שזה יהיה פתרון, כן. רציתי לשאול, האם יש לנזק, נניח הבדל, בין נניח אם יש רגולטור, שאומר שאם הוא עושה דבר מסוים, אז יש רגולטור שאומר שפיקוח ממשלתי וכולי, או כאשר אין רגולטור בנושא הספציפי הזה. עיקר כשיש רגולטור, יכול להיות שהטיעון שלו הוא ידו אולי לתחתונה במקרה הזה, ומאשר במקרה שאין רגולטור, שאז באמת אתה חלק מהבטחות יכול להיות כתובות על קרח. אנחנו נדבר על זה עוד. אני קפצתי פה לאמצע רק כדי להראות את הנקודה הזאת, שמדובר פה על איזשהו דבר שניתן לפתרון, רק הוא לא סומך על הפתרון. עכשיו, יש כאן עניין נוסף, וזה העניין של עצם הריח, האם הריח הזה הוא באמת ודאי שהוא מפריע. ויש פה איזשהו סיפור נפלא על לפני כן היה שם בורסי ולא הפריע לו, בורסקאי ולא הפריע לו, אבל זה אני רוצה לדבר בפעם הבאה, כי זה גם כן שייך לנושא שלנו. זאת אומרת השאלה, מה אני חושב שאנחנו נראה שבאמת אם אני אשייך את זה לשיח של הקיימות, אז השיח הזה עוסק בעצם בחששות של האנשים. כי במיוחד שהם אומרים כשהנזק כבר קורה, לא תוכל לפתור אותו. מי אמר? אז ישעיהו, אתה שלחת את זה לכל האנשים, את המאמר הזה, את הסיפור לא, הזה? לא, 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 אני יכול. תשלח. אז יש פתרון גם אז. אם יראו שהולך להיות אפשרה של כל הקרח בעולם, אז אפשר לפרוס בחלל צלונית שהיא תגן על כדור הארץ, והיא תיקח את, היא תספוג 2.5% מקרינת השמש, שזה בדיוק מה שצריך כדי להשאיר את העולם בשיווי המשקל שהוא עכשיו. אתה יודע, עוד זמן יש פתרון, אבל אתה פוחד, זה הבעיה. כלומר,
יוסי סיפר לנו על מלטוס, הביא את המשל הזה, אז יש פתרונות. עכשיו זה שונה, נכון, יהיו בעתיד גם פתרונות. הבעיה היא שבסדר, אבל אני לא, אני חושש. והשאלה אם מותר לי לחשוש, או שאומרים לי, לך לטיפול בחששות שלך, או בפחדים שלך, ואנחנו עושים את מה שאנחנו עושים בינתיים. וזה, זאת השאלה. זאת אומרת, השאלה היא בעצם שאלה של שיח. זאת לא שאלה של מדע, אלא שאלה של שיח. ונדבר על זה יותר בשבוע הבא לגבי הריח. ולמה אנחנו לא אומרים באף שלב שהחשש עצמו יכול להיות שלעצמו סוג של נזק? זאת אומרת, אתה מכניס אותי לחרדות. בזה שיש שם. ככה שאפילו לפני הריח ואפילו לפני הרעש, אני כבר חווה ריח ורעש. אני מסכים, מסכים בהחלט. אוקיי. זה יאמר פה בהחלט. זה בדיוק מה שהרב טען. רולי, זה בדיוק מה שהרב טען. כן. טוב. עד עכשיו הדיונים ביניהם היו קצת אחרים. אוקיי. בסדר. טוב רבותיי, אז כל טוב ולהתראות בעזרת השם בשבוע הבא, ואני ביקשתי מרולי אולי לארגן מפגש פיזי, כאשר האוניברסיטה תצא לחופש, וכבר לא יסתובבו שם כל האנשים, הנה זה ש... שסותמים את השירותים ליד החדר שלנו, אז אולי יהיה נעים ונחמד להתכנס שם ולדון בזה. אז להתראות. כנראה בעוד שבועיים.